שיהיה רם. יחץ בלשיים. בני שתו זם, בני שתו זם. יש לו פורקוז'ין. יש לו פורקוז'ין. זוג אז... זוג הפורברט, אני אגיד את זה אולי בעברית, כן? שכולם יבינו. היום בלילה קמת ברשות הרב רבי יצחוק, ראש הרשימה של היחד סתיר, אני כאן ראש העיר של בני ברק, חנוך זייבר, אוי זרוי, למותך, איפה למותך, ואיזה מותך בבצ'יק, נשתו? טוב, בבצ'יק. היום בלילה, היוצב של הסבא שלנו, של ויז'ניץ, הצמח צדיק היה חתן אצלו, אצל הריז'נר, מי לא שמע מהריז'נר. הוא אומר, מהחשם, רכישם, מרחשם, ספוסייני, אוית מה... יומם נרועם, הסבא שלי, האמר חיים, אמר את זה, למשל, יש מעברר, כן, ונטילטר, מתישהו תקוע בחשמל, הוא לא הולך,